כן, חבר'ה, הנה, קבלו תצפית נוספת, מוצלת, של הברוץ' קליפה. ממש ככה, הנה, תראו אותו, חברים. פה וסרמן טראבל עומד להגיע לעלות. אנחנו הולכים בדקות הקרובות להגיע לשאול את הריצ'פשן, את כל מי שנמצא שם, כי אנחנו יודעים איך וסרמן בודק, וסרמן שואל, וסרמן מתייעץ, כדי שהלב שלי לא יתפוצץ שם למעלה חלילה. אז חברים, ברוץ' קליפה, זה השם, לא ברוץ' חליפה, ברוץ' קליפה בשפה של ערב, אמירייטס. אז חברים, וסרמן מאוד מתרגש להגיע לשם. אז תאחלו לי המון המון בהצלחה, אני מקווה שאני אחזיק את זה ואני אעבור את זה כמו גדול. אם הגעתי למדינת דובאי, גם זה בקטנה עליי. יאללה, חברים, צהריים נפלאים. כאן מברוץ' קליפה, דובאי 2020. דובאי 2020? דובאי 2022. חברים, התבלבלתי מהאקספו 2020. מצטער. יאללה, אז צהריים טובים מברוץ' קליפה 2022. עכשיו זה תקין. להתראות, אוהב אתכם. ביי ביי.